הגעתי לגוש קטיף ב-87, ובחרתי דווקא את גוש קטיף כי אני ילידת קיבוץ, והיה לי מאוד חשוב משהו שמזכיר את הבית מבחינת איכות החיים היומיומית. הרגע הכי קשה אני חושבת שהיה, זה היה הרגע שהבן שלי שהיה אז בכיתה י' א', הוא לא הצליח לעלות לאוטובוס, הרגליים לא התקפלו. הוא נעמד, ואיזה 3/4 שעה עמד והסתכל על הבית, ולא הצליח לעלות. זה היה רגע מאוד מאוד קשה, וגם הרגשתי את הפרידה המאוד מאוד עמוקה שלו. אנחנו היינו עסוקים בשיהיה טוב לילדים, שהם יהיו מוגנים, היינו מאוד בלעשות, בלהחזיק מעמד. הוא היה בפרידה. הוא עמד שם ונפרד. והחיילים רצו לדחוף אותו פנימה, אמרתי להם, אתם לא תיגעו בו. עד שהוא יהיה מוכן נפשית והוא יעלה, ואז אנחנו ניסע. וככה היה. הסתובבנו אחורה, ראינו פעם אחרונה את את הדקלים, את הים, את הנוף שכל כך אהבנו. ואז בעלי אמר שצריך להגיד תפילת הדרך. היינו נוהגים שם להגיד תפילת הדרך. ופתאום תפסנו שאי אפשר להגיד ותחזירנו לביתנו לשלום. כי אין בית. זה היה הרגע מאוד, מאוד מכונן אצלנו. הרבה מתושבות גוש קטיף למדו ולומדות אצלי. ועושות את התרפיה שאני בעצם זכיתי לעשות ולמדתי על בשרי לעשות, ואני מנחה אותם בזה, ואנחנו עושות עבודות גם לזכר הבית, גם לבית החדש, והרבה פעמים מחברות מחורבן ירושלים לחורבן גוש קטיף, כי גם כשחתן מתחתן והוא שובר את הצלחת, אז יש שם שברים. אבל השאלה, לאן אתה לוקח את השבר הזה? ואם אתה מדביק את זה כמזכרת מהחתונה, עם עוד דברים שהיו בתוך החתונה, כמו חתיכה מהטול של הכלה, או מאיזשהו דוגמה שהייתה בהזמנה, ואתה עושה מזה יצירה, ופתאום זה נהפך לדבר מדהים ויפהפה, וזה לא שבר, זה תמונה ששמים על הקיר. אז הגיבורים של החיים שלי זה ההורים שלי וחבריהם שהקימו קיבוץ במדינת ישראל כנערים בני 16 שהגיעו מהשואה בלי הורים, בלי אחים, בלי אף אחד בעולם, איבדו את כל מה שיש להם, והיה ברור להם שאם הם לא יקימו מדינה ולא יהיה פה משהו, אז לא יהיה להם איפה לחיות בעולם הזה. והם הקימו את זה מכלום, והם לא ויתרו, ועד יומם האחרון הם היו בעשייה. וכן, גירשו אותנו, ושאף אחד לא ייפה את זה, זה דבר מאוד כואב, זו צריטה לכל החיים. זה אובדן בדיוק כמו של משפחה שכולה, אין הבדל. יש שם חור גדול גדול גדול, אבל לאבד תקווה או לאבד עשייה, ממש לא.